היי לכולכם, אני רינה שיינברג, והיה לי חשוב להשתתף בכנס הזה שעוסק בחיזוק החוסן, יצירת עושר ובעצם בשיפור הבריאות הנפשית והפיזית שלכם משלוש סיבות. הסיבה הראשונה היא שפגשתי כל כך הרבה אנשים לאורך 30 שנות הקריירה שלי, שפשוט ויתרו על עצמן, על החלומות שלהם, שהחיים הובילו אותן למקומות שבו הם הפסיקו להאמין בעצמן, והכי עצוב, הם אפילו לא היו מודעות לכך. אז אני החלטתי שבכל מקום שאני אוכל לדבר על זה, אני שם. כדי להעלות מודעות, לעורר אנשים על החיים שלהם, להגדיל אופטימיות ותקווה, והכי חשוב, לספק כלים חזקים ליצירת התוצאות והחיים שאליהם הם מייחלים, למרות ספקות עצמיים ולמרות פחדים. הסיבה השנייה שאני כאן היא כדי להראות לכן איך אפשר בקלות להגביר ביטחון, הערכה עצמית ויכולת לפעול בצורה הרבה יותר נחושה וממוקדת למרות נסיבות, חששות ואי ודאות. והסיבה השלישית שאני כאן היא שאני רוצה להעביר מסר ששינוי אפשרי בכל גיל. אין גיל לשינוי. לכן, לטובת כל מי שחשוב לה להגשים את החלומות והיעדים שלה, אבל לא מצליחה ומרגישה תקועה, אני רוצה לתת גישה לשני הדברים שאם תתמודדו איתם, בוודאות יאפשרו לכם להתקדם בבטחה להגשמת כל חלום שלכם. אז בואו נראה על מה נדבר היום. אז אני רוצה לדבר איתכן על שלושת הגורמים הקריטיים שבגללם אנשים לא מצליחים להתקדם, לא מצליחים להגשים את המטרות והחלומות שלהם בתחומים מסוימים, וחווים תסכול ותקיעות מתמשכת. אני רוצה להראות לכן איך אתן יכולות לפרוץ אותם וליצור מהפך בחייכן על ידי יצירת כמה שינויים בתפיסה שלכן את מה שקורה לכן. אז תבינו, אלה שלושה דברים שכל אחד שרוצה להגשים חלומות ולהשיג יעדים חייב להבין, להפנים, להטמיע והכי חשוב, ליישם. אלה הדברים שאם לא נטפל בהם, לעולם לא נשיג את מה שאנחנו באמת רוצות. ולא משנה כמה קורסים של איך לעשות X או Y נקנה, ולכן גם שילבתי תרגול בתוך ההרצאה. ולגבי התרגול אני רוצה להגיד לכם משהו. אתן יכולות לעצור את ההקלטה של ההרצאה ולעשות את התרגיל, לבצע את התרגיל, או שאתן יכולות להקשיב לכל ההרצאה ברצף ולחזור אחר כך ולעשות את התרגילים. מה שתבחרו ומה שעובד לכם. אז הדבר הראשון שבו אנחנו נתעסק הוא ההכרה בכך שיש לנו חסמים מנטליים, שבגללם אנחנו לא מצליחות כמו שהיינו רוצות להצליח. החסמים יכולים להופיע בתחום אחד בחיינו ולא באחר. לתקוע אותנו לגמרי בנושא אחד, אבל לא להפריע כמעט כלל בתחום אחר בחיים שלנו. והדוגמה הכי קיצונית שאני נתקלתי בה, הייתה אצל לקוח שלי, מנכ"ל חברה מאוד מאוד מצליחה. איש עם חזון, עם כריזמה, עם ידע באמת מופלאים. הוא היה יועץ לחברות גלובליות, לגמרי כוכב בתחום שלו. אבל מה? האיש הזה רצה להתגרש, ולא העז ללכת עם זה עד הסוף במשך 20 שנה. למה? כי כל פעם שהוא העז להעלות את העניין הזה בפני אשתו, היא הצליחה לנטרל אותו דרך האמירה, אני אספר לילדים איזה אדם חרא אתה. ובסוגריים, היא התכוונה איזה בעל גרוע ובוגד אתה. מאחר והילדים שלו היו מאוד חשובים לו, הוא התקפל פעם אחר פעם. מה היה החסם שלו לפי דעתכם? החסם שלו היה התדמית שהוא טיפח והאגו שלו. במילים פשוטות, הוא לא יכול היה לסבול את המחשבה שהילדים יגלו שהוא אדם חרא, וזה לא ביטוי שלי, ככה הוא אמר, ושהתדמית שיצר במשך כל השנים ושהוא עבד קשה כדי ליצור אותה, כאדם מוסרי ומוצלח, תתרסק בעיניהם. הוא פחד שהם יכעסו עליו, שהם ישנאו אותו והם יתרחקו ממנו. כדי שאנחנו נוכל לפרוץ את החסמים שלנו, קריטי להבין שבניגוד למה שאנחנו מאמינים בו, החסמים הם לא ביטוי לפגמים שבנו, הם לא ביטוי לחוסר היכולת שלנו, והם ממש לא מראים ואומרים משהו רע עלינו. הם בסך הכל סוג של קירות מבוצרים, סוג של הגנות, סוג של חומות, שממסכות לנו את הנוף היפה שנמצא מהעבר השני. ובנוף יפה,
אני מתכוונת שהחסמים מונעים מאיתנו לראות בבהירות את כלל היכולות המולדות שלנו, את אזור הגאונות שלנו, וכך מצמצמים את הביטחון שלנו בעצמנו, ביכולת שלנו להתגבר על המכשולים החיצוניים והפנימיים, ובעצם מגבילים את היכולת לפתור את מה שצריך כדי להתקדם. הבעיה עם החסמים היא שלפעמים יש הרבה שנים שהן כבר לא רלוונטיות, אבל אנחנו ממשיכים לפעול בהתאם להם ולחשוב על פי תבניות עבר, פשוט כי לא עשינו עדכון מערכת. איך נוצרו החסמים האלה אצלנו? בצורות לפעמים שלא חשבנו עליהם. אז החסמים הם תוצר א' של טראומות שפירקו וריסקו משהו במבנה הנפשי שלנו וגרמו לתפיסה שלנו את מה שבטוח או אפשרי להתעוות. זה למשל חסם שב7/10 קפץ אקספוננטיאלית אצל העורף ועוד יותר אצל הלוחמים ותומכי הלחימה. אני לא אעמיק בזה עכשיו כי ראוי להקדיש לזה הרצאה נפרדת על מה שקרה שם, על השבר שקרה שם. סיבה נוספת לחסמים זה אמונות מעוותות על היכולת והכישורים שלנו, על ערכנו, ואיך זה נוצר אני אסביר בהמשך. הגורם השלישי ליצירת החסמים הם פחדים ביחס למחירים שנאלץ לשלם אם נלך עד הסוף עם מה שחשוב לנו, עם התשוקה שלנו. הסיפור של המחירים, כפי שבטח כבר הבנתם מהסיפור של המנכ"ל, זה עניין רציני לגמרי. זה משהו שחוסם לגמרי. ואם אתן רוצות עוד דוגמה לכמה עניין המחירים קריטי, בואו אני אתן לכם עוד דוגמה. לפני כמה שנים, בפגישה עם לקוחה, עלה עניין היחסים שלה עם בעלה. מסתבר שהיא לא מסוגלת לדבר איתו בכנות, באמת, ולשים את הדברים על השולחן, לשים את הרגשות האמיתיים שלה ביחס למה שקרה להם מאז שנולדה התינוקת שלהם. למה? כי היא פחדה מהמחיר. ומה המחיר? פגיעה בו. התוצאה של ההימנעות שלה, אם תשאלו אותי, הייתה הרבה יותר כבדה מהמחיר שממנו היא חששה. איך היא אמרה לי? אני הולכת על ביצים. היחסים שלנו לא עולים לרמה שאני רוצה, ואני מרגישה שאנחנו בכלל לא משדרים על אותו גל. עכשיו, ברשותכן, אני רוצה לאתגר אתכן לרגע, ולבדוק מה חוסם אתכן מלקום ברגע הזה מהשולחן, וללכת להגשים את החלומות שלכן. אז בואו נעצור רגע לדקה. קחו דף ועט, אם עדיין אין לכן, ואם אין לכם אני אחכה רגע כדי שתביאו. יש, הבאתן, מעולה. אז עכשיו בואו תרשמו על הדף. 1. אני רוצה X, וכאן תרשמו את התוצאה האחת שאתן הכי צמאות אליה בתקופה האחרונה. וזה יכול להיות בתחום העסקי, מקצועי, זוגי, ביניכן לעצמכן או המשפחה המורחבת. שימו לב, התוצאה צריכה להיות ספציפית ומדידה. למשל, אני רוצה גידול בהכנסה שלי ב2,000 שקלים או ב30%. או אני רוצה להיות מסוגלת להגיד לא בנחת לדברים שלא מוצאים חן בעיניי. וגם כאן תהיו ספציפיות. מהו הדבר האחד שלגביו הכי היית רוצה להגיד לא ובנחת? אני יכולה להגיד לכם למשל שהרבה פעמים עולה בקליניקה הסיפור של לא בא לי ואני רוצה להגיד לו לא, אבל לא נעים לי שלא ייפגע. אוקיי? אז שימו לב ותהיו כמה שיותר ספציפיות שאתן יכולות. שנייה, סוגרת פה חלון שמפריע. אוקיי? אז בואו תרשמו לעצמכם עכשיו, אני אחכה בשקט כדקה, תרשמו. אוקיי, ועכשיו תרשמו את השאלה הבאה. 2. מה מקשה עליי להשיג ותרשמו פה את התוצאה שרשמתם לעצמכם בסעיף הקודם. אז מה מקשה עליי להשיג ותענו על השאלה הזאת בכנות בבקשה. תראו, אין כאן נכון או לא נכון, יש רק מה שמהדהד לכן כנכון וכמדויק לכן. השאלה הזאת היא קריטית, כי אם אתם תזהו את התשובה המדויקת מבחינתכן, אתם תקבלו את קצה החוט של לשחרר את החסם שמעכב אתכם. למשל,
במקרה של הלקוחה שסיפרתי לכם עליה קודם, מה שהקשה עליה להשיג את איכות הזוגיות עליה היא חולמת, היה, נכון, הפחד לפגוע בבעלה, אבל הדבר השני היה הפחד להיראות לא בסדר מולו. כלומר, לצאת רע בעיניו. אפילו שהיא הבינה. עכשיו, מה שקרה זה, סליחה, ומה שקרה זה שהיא הבינה ברגע שהיא רשמה שהמחיר שהכי הפחיד אותה היה הפחד שהוא לא ירצה אותה יותר. וזה משתק לחלוטין. אז ברחל בתכם הקטנה, בבקשה, תכתבו בכנות, תחשבו לעומק מה מקשה עליכם ללכת עד הסוף, ואו ללכת מדויק עם מה שנדרש כדי להשיג את התוצאה האחת הספציפית עליה אתן חולמות. אוקיי? אז הנה, בואו, קחו לכם כרגע 2 דקות כדי לענות על השאלה, אני מחכה לכם כאן. אני מקווה שמצאתם לפחות סיבה אחת ללמה אתן נעצרות. בכל מקרה, ייתכן שבעוד כמה דקות או שעות יעלו לכם דברים נוספים. אז תקפידו לרשום אותם, זה חשוב מאוד. עכשיו תראו, חשוב להגיד בשלב הזה שבדקות הקרובות אנחנו עומדות לעלות רמה, ואתן תקבלו 2 כלים מנטליים שיאפשרו גם למי מכן שדחוף לה עכשיו שינוי, ויש לה רמת מחויבות גבוהה לשינוי בחיים שלה, ליצור אותו עכשיו. גם אם היא ניסתה כל מיני דברים בעבר, ובכל זאת לא הפיקה תוצאות רצויות. לכן, אני אתמקד עכשיו ב2 כלים מנטליים, כי היום כבר ברור שגוף ונפש קשורים, שנפש והיכולת לייצר תוצאות מיטביות הולכים יחד, ובלי זה שום שינוי לא יחזיק לאורך זמן. לכן שינוי חייב להתחיל מבפנים והחוצה. אז תישארו איתי עד הסוף, כדי שתוכלו להבין מהם 2 הגורמים הנוספים שיכולים להקפיץ אתכן לחיים של חופש, סיפוק ואושר. אז מה הם 2 הגורמים האלה? 2 הגורמים האלה הם בעיניי ממתקים מופלאים. מין, איך קוראים להם המאפים הצרפתיים האלה, העגולים, שכולם מתאבים אליהם? אז כזה. אז 2 הגורמים האלה הם 2 ממתקים מופלאים, שאכילתם והטמעתם בסיסטם שלכם תאפשר לכם חיים הרבה יותר מתוקים. אבל רגע, לפני שאני מעמיקה לתוך 2 הממתקים, חשוב לי שתבינו איך הכלים האלה נוצרו, מה הביא אותי להבנה שאלה גורמים שיכולים לשנות את חייכן, ואיך הכלים האלה שינו את החיים שלי, ויכולים גם לשנות את החיים שלכן. כי אני לא מלמדת שום דבר שלא ניסיתי אותו, ואני לא מלמדת שום דבר, אלא אם כן הוא עובד. אז, כמו שאתן כבר יודעות, קוראים לי רינה שיינברג. אני פסיכולוגית, מאמנת מנטלית להצלחה, ויועצת ארגונית בכירה עם ניסיון של 30 וקצת שנים. אני מפתחת המקפצה, שיטה ותהליך מקיפים לשחרור משברים ותקיעויות, ואני עושה את זה דרך חיבור מחדש לעוצמות המולדות שלכן, ויצירת איזון פנימי מקדם הצלחה, שמחה וסיפוק. מה שאתן לא יודעות, זה שיש שאלות ששואלים אותי הרבה. בעצם שאלה אחת, והשאלה היא, איך הגעת לתחום הזה של שחרור תקיעויות, הגדלת תחושת סיפוק ואושר? מה זה? איך? למה? האמת, זה שכאילו כוונתי לשם כל החיים שלי. אתם מכירים את זה שלפעמים יש תחושה של ייעוד, של שליחות, שלוקחת אתכם בכיוון מסוים? אז זה מה שקרה אצלי. וכל פעם בחיים שלי, בכל נקודת משבר, כאילו היה שם משהו שכיוון אותי למקום מסוים ולא אחר, ומטרה שלו הייתה ללמד אותי משהו, וככה זה היה אצלי. כמות המשברים, התקיעויות והחסמים, תוצר אמונות מגבילות שאני הייתי צריכה לפרק במהלך החיים שלי, כדי להגיע לאן שאני היום, ולמה שאני היום הייתה עצומה. למשל, בכיתה ח', המחנכת שלי רשמה לי בהמלצות, שכשאני עוברת לכיתה ט', אני מה שנקרא, אני דור טרום חטיבה, אז אצלנו למדו בח' ועברו לט', שזה היה התיכון, אז היא רשמה לי בהמלצות מעבר לכיתה ט', שאני צריכה ללכת לבית ספר מקצועי וללמוד ספרות. למה? כי יש לי ידיים טובות, היא ראתה אותי בהפסקות עושה צמות סיניות לחברות שלי בכיתה.
ואני, עד היום אני לא יודעת מאיפה, במקום להקשיב לה, פשוט לקחתי את אימא שלי, קבענו פגישה עם היועצת של התיכון הכי נחשב בעיר, כדי לראות איך היא מאשרת לי ללמוד בתיכון הזה. כן, זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אני גודלתי על ידי שני הורים שהם ניצולי שואה, והם חינכו אותי שכסף צריך לחסוך, לא לבזבז בשום אופן. איך אבא שלי היה אומר? צריך לשמור גרוש לבן ליום שחור. ואימא שלי הייתה אומרת, אם יחסרו לך 20 אגורות, לא ייתנו לך לעלות לאוטובוס. אתם מבינים עם איזה שריטות אני גדלתי ביחס לכסף? וכתוצאה, אני הייתי זקוקה לעבודה מאוד אינטנסיבית כשגדלתי, כדי להשתחרר מהחרדה ממש, שהייתה מציפה אותי כל פעם שבזבזתי כסף על בגד או פינוק עצמי. וואלה, אני זוכרת איך עמדתי יום אחד מחוץ לחנות, וכולי בחרדה והבטן שלי מכווצת, איך העזתי לבזבז כסף. תודה לאל, טופל. מה עוד? כמישהי שהיום מבינה שבית ספר שימר וחיזק את הערך העצמי הנמוך שלי, ויצר אצלי סוג של טראומה, אני האמנתי שאוניברסיטה זה לא בשבילי, נקודה. יותר מזה, אני יכולה לספר לכם שאני הייתי כל כך משכנעת, שההורים שלי הוציאו את החיסכון שהם חסכו בשבילי לצורך לימודים, ועשו איתו משהו אחר, כי הם היו משוכנעים שאני לא אלך ללמוד. ואז כשבאתי ואמרתי להם, אמא, אני הולכת ללמוד, אני רוצה, איפה הכסף? אמרו לי, אין, אמרת שאת לא רוצה. אוקיי, ומהנקודה הזאת, בסופו של דבר, גמרתי תואר ראשון ועוד בהצטיינות. מי בכלל היה מכוון לשם? להיות בין 20% הטובים בארץ בבחינות המיון לתואר שני בפסיכולוגיה? לא נתפס בכלל. אני רוצה שתבינו, אני לא הייתי בכיוון. אני הלכתי לאוניברסיטה מתוך מחשבה שאני עושה שנה אחת, שמתי לעצמי יעד של ממוצע 70, כי זה בערך מה שאני יכולה לפי דעתי, וככה נכנסתי ללמוד. ואני בסופו של דבר גמרתי תואר ראשון בהצטיינות. ויצאתי בין 20% הטובים בארץ. תבינו, זה לא נתפס, זה לא משהו שבכלל אני, מה שנקרא, חלמתי עליו או הייתי בכיוון. הרי אני בינונית. ככה אמרו לי ושידרו לי כל היסודי והתיכון, ועוד קודם. ואני האמנתי, כי לא היו לי שום כלים להעמיד את זה במבחן, או שום כלים להגיד, רגע, זה לא נכון. הייתי כל כך משוכנעת. ובסוגריים, אני רוצה להגיד לכם, שהאמירה, כל ילד צריך רק אדם אחד שיאמין בו, נכונה לגמרי. עבורי, זה היה יועץ התעסוקה שאני הלכתי אליו אחרי השחרור מהצבא, אני לא יודעת מה הוא ראה בי. אני רק יודעת שהוא אמר לי, רינה, תעשי לעצמך טובה, אל תגמרי תואר ראשון, תעשי רק שנה אחת באוניברסיטה, והשנה הזאת שינתה לי את החיים. ואלה רק 3 דוגמאות למה שאני עברתי ולמה שאני התמודדתי איתו. בתכלס, אני הפכתי לסוג של מומחית בנושא, וכך קרה, שבלי שאני אגיד הרבה בעניין, חברות וארגונים שאני נתתי בהם ייעוץ למנהלים, קלטו את זה. אני לא יודעת איך, אבל הם קלטו את זה. והם התחילו להפנות אליי בשיטתיות את המנהלים ובעלי התפקידים התקועים שלהם, האלה שהם עוד רגע שולפים אותם החוצה במערכת. והם אמרו לי, את ההזדמנות האחרונה שלהם. אני שמחה שאני הצלחתי לעזור לרבים מהם, אני הצלחתי לגרום למנהלים האלה לבצע קפיצה משמעותית מאוד בחשיבה, בפעולות, ביעילות, ברגשות שלהם ובתוצאות. וכתוצאה מכך הם תפקדו בצורה הרבה יותר יעילה, עם הרבה פחות בזבוז אנרגיה. והם כזה, הגיעו לסוף היום הזה כזה, וואו, יש לי עוד אוויר. היום, כשאני יודעת את כל מה שאני יודעת על המחירים של התעקעות במקומות לא טובים, של ערך עצמי נמוך, של חוסר ביטחון, של כאב הלב והמחלות שעשויים להתפתח כתוצאה, חשוב לי יותר מהכל לעזור לכל אדם שמחויב לחיים שלו, לחיות חיים הרבה יותר שמחים, עם חוויה של יכולת, עם שמחה, על מי שהוא ועל מה שהוא עושה, של אני שווה והרבה ומגיע לי להצליח ולהגשים את החלומות שלי. זה הייעוד שלי והשליחות שלי בעולם. ואלה הסיבות ללמה חשוב שתקשיבו למה שיש לי להגיד. אני יודעת על מה אני מדברת, אני הייתי שם, אני חוויתי הרבה. ומודלי העבודה והשיטה שאני פיתחתי פותחו על בסיס הרבה ניסיון בשטח, והם נוסו בהצלחה, ועדיין עוזרים להרבה אנשים ליצור במהירות את המהפך הרצוי להם בחיים האישיים והמקצועיים שלהם. ועכשיו,
כשאתם יודעים מאיפה אני באה ולמה אני מדברת על מה שאני מדברת, בואו נחזור ונדבר על מה זה ולמה אני קוראת לו ממתק. וזה ממתק בזכות זה שאתם תחוו שינוי תפיסה שמשפיע מיידית על הרגשות, ההתייחסות לעצמי, הביטחון ובסופו של דבר על התת מודע שלכם. כולנו יודעות כמה גישה לתת מודע חשובה, מאחר שלמעשה מי שמנהל את ההצגה שקוראים לה חיינו הוא התת מודע. לכן עלינו להגיע אליו וליצור בו שינויים לחיוב, וזה צריך להיות בעדיפות ראשונה. בלעדי זה, שום דבר שתעשו או תשנו לא יחזיק מים לאורך זמן. וצעד חשוב לשם הוא תפעול הממתק הראשון, שנקרא אחריות קיצונית. אז למה אני מתכוונת באחריות קיצונית? באחריות קיצונית אני מתכוונת למצב שאתם מבינים שכל תוצאה שאתם מפיקים או לא משיגים, וכל מה שקרה לכם קורה בגללכם. בגלל הגישה שלכם, בגלל שלא הייתם מספיק מדויקים, בגלל שאולי עיגלתם פינות ולא הלכתם עד הסוף. והרבה פעמים, בגלל שחסכתם ולא לקחתם את העזרה הנדרשת. עכשיו תראו, בטח אתם אומרים, מה, איך את אומרת? אני לא מספיק מדויקת, אני עיגלתי פינות, תקשיבו, הכל מובן. וחשוב לי כאן להבהיר שאין כאן האשמה. אני לא חושבת שאתם לא בסדר, אני חושבת שאתם הייתם בסדר גמור. אני חושבת שאתם עשיתם את המקסימום שיכולתם באותה נקודת זמן. אז מה כן יש כאן? יש כאן אני אחראי, לא אשם, רק אחראי. ולמה אתם יודעים שכדאי, ואתם יודעים למה כדאי לכם לקחת את הסיפור של אני אחראי? כי אם אני אחראי, אני יכול לעשות עם זה משהו. אני יכול לתקן. והיכולת לתקן, הידיעה שזה בידיים שלי, נותנת שליטה, מחזירה מוטיבציה, מחזירה תקווה. לכן חשוב שתקראו אחריות קיצונית. אחריות קיצונית אומרת אני אחראי, זה משהו שאני עשיתי נכון או לא נכון, ולכן אני גם יכול לתקן, הכל בסדר. זה לא הופך אותי לדפוק, זה רק הופך אותי לאנושי. זה לא אני קורבן, להפך, יש לי שליטה. וברגע שאני אבין איפה פספסתי או פישלתי, אני אוכל לתקן את זה. הבנתם? לקיחת אחריות קיצונית היא נטולת האשמה או אשמה עצמית. היא מקום משחרר של תקווה, אופטימיות ואמונה ביכולת להתקדם. לכן היא ממתק מעולה לרגעי משבר ותקיעות. תחשבו על המקרון הזה, איך אתם מתענגים על כל ביס שלו. זה בדיוק מה שאתם תרגישו כשאתם תיישמו את הכלים שאני מציגה לכם, את האחריות הקיצונית ואת שני הכלים הנוספים שאני תכף אציג לכם. נכון, אתם יודעים מה? חלק מהאחריות הקיצונית גם אומר, אם אני לא מצליח לראות בעצמי מה הבעיה, אני פונה לאנשי מקצוע, אני לא מחפף, אני לא מקווה שיפטר מעצמו, אני לא מסתמך על חומרי חינם שאף פעם לא מספקים באמת את התמונה המלאה. הבנתם? אז אוקיי, ועכשיו, אחרי שלקחנו אחריות מלאה על מה שהיה, על התוצאות שהפקנו, על מי שאנחנו היינו בסיטואציות השונות בחיים, על הפחדים, ואנחנו רוצים גם לקחת אחריות על מי שאנחנו נהיה בהמשך מרגע זה, מה עכשיו? אז עכשיו אנחנו הולכים לדבר השני הקריטי, לממתק שחיוני להתקדמות שלנו, אם אנחנו רוצים לייצר קפיצה בחיינו. והממתק הזה הוא התחברות מחדש לעוצמות המולדות שלנו. מה זה אומר? זה אומר שמתוך האחריות הקיצונית שאנחנו לוקחים על החיים שלנו מעכשיו, אנחנו רוצים לבדוק עם עצמנו את עצמנו. להבין מי אנחנו באמת, איזה עוצמות יש לנו, מה רדום, מה הושתק, מה פעיל היום ובאיזו רמה ואיפה יש חוסר איזון. תבינו, הפער בין מי שאתם באמת, מי שנולדתם להיות, לבין מי שאתם היום לפעמים הוא מאוד גדול. וככל שהפער הזה הוא יותר גדול, ככה יש יותר קושי לנוע במלוא העוצמה, במלוא הקיטור קדימה. אז אנחנו קודם כל צריכים להבין מי אנחנו באמת, מי נולדנו להיות, מה העוצמות שלנו, מה השתקנו כדי להיות בסדר, ובאיזו רמה, ואיפה יש חוסר איזון כדי שנוכל להחזיר את האיזון. עכשיו, למה זה חשוב וקריטי להתפתחות ולהתקדמות שלכם? כי כשאנחנו מדברים על עוצמה פנימית טבעית או מולדת, אנחנו מתייחסים בעצם למכלול היכולות, הכישורים והאמונות שאיתם נולדנו.
ביחס למה אפשרי, ומה אני יכול לעשות בעולם. וכן, אתם נולדתם עם כל מה שנדרש, כדי שכל אחת ואחת מכן תצליח ובגדול בחיים שלה ובעולם. וכן, אני יודעת שיכול להיות שעולה לכם ספק, ואני יודעת שאומרים, לא, לא באמת, הנה, אני לא מושלמת, נכון, אף אחד מאיתנו לא מושלם, אבל תאמינו לי כשאני אומרת לכם שאתן יכולות הרבה יותר, ואתן קיבלתן כל מה שאתן צריכות כדי להצליח בחיים. זה ארגז הכלים שסיפק לכן הבורא, כדי לעבור את החיים האלה כמו גדולות. כשאנחנו נולדות, הארגז הזה לא מקולקל, הוא נקי, הוא עוצמתי. תחשבו על ארגז מלא מלא באוצרות מבריקים, מסנוורי עיניים. עם זה אנחנו נולדים. וארגז הכלים הזה, ארגז האוצרות הזה, הוא ייחודי. הוא כמו ה-DNA. והוא מביא אותנו לפעולה חסרת מעצורים וללא פחד ברגע שאנחנו מנצלים את מה שיש בו. עכשיו, איך אני יודעת? פשוט מאוד. אתם יודעים מה היצור הכי פחות מקולקל? היצור הכי פחות מקולקל זה התינוק. אז בואו נראה מה קורה עם תינוק. תסתכלו על תינוק שרק נולד. בחודשים הראשונים לחיים שלו, מה הוא עושה? איך הוא מתנהל בעולם? לכאורה הוא יצור חסר אונים. ואני אומרת לכם, מתוך נתונים של מחקרים, זו לא התחושה שלו. לתחושת התינוק, הוא מנהל את העולם. הוא הבוס הגדול. הכל יכול, והכל יעשה לפי רצונו. ואימא שלו, היא בסך הכל שלוחה ממלאת צרכיו ורצונותיו. אתם תראו שכשהוא מפעיל כישורים ומיומנויות, שעוזרים לו להשיג את מה שהוא רוצה, ולנסות דברים חדשים, הוא בלתי ניתן לעצירה. תסתכלו על תינוק, תגידו לו, כשהוא רוצה משהו, מה הוא עושה? תינוק קטן, רק נולד, מה הוא עושה? הוא צורח. יש לו ריאות, מה זה בריאות אנחנו אומרים, נכון? הוא צורח, והוא לא יפסיק עד שהוא לא יקבל את מה שהוא רוצה. וככה הוא אומר לאמא, אמא, אני רעב, אמא, קקי, כואב לי הטוסיק, שורף לי הטוסיק. הוא לא יודע לדבר, אבל הוא צועק את זה. והבכי של תינוק כשהוא רעב, והבכי של תינוק ששורף לו, הוא שונה. מי שאוזן רגישה, שאתה תשאלו את הלוחשים לתינוקות, הם יגידו לכם. אוקיי? אז התינוק מתפעל את הסביבה שלו דרך הכלים שיש לו, שזה הריאות שלו, שזה הקול שלו. ואתם שמתם לב שכשתינוק, ואחר כך כשילד רק מתחיל קצת יותר ללכת, והוא קצת יותר מה שנקרא חופשי בסביבה, לא מעניין אותו איפה הוא נמצא, ולא מעניין אותו מי נמצא, והוא לא מתבייש, והוא לא עושה חשבון נפש לכלום, ולאף אחד. הוא יטפס, ייפול, יטפס, ייפול, יבכה במשך שעות, ימשוך במכנסיים של האבא, ימשוך בחולצה של אמא, הכל כדי שיעזרו לו להשיג את מה שהוא רוצה. אין דבר יותר חזק מכוח ההתמדה של ילד שלמד, שאם הוא מציק מספיק, מנג'ז מספיק, הוא יקבל את מה שהוא רוצה. והנה עוד פעם, שלטתי בעולם, קיבלתי את מה שאני רוצה. דבר נוסף שחשוב להגיד לגבי העוצמות, אוקיי, אז הבנו, אנחנו נולדנו עם זה. אבל מה זה בדיוק העוצמה? אם אני רוצה לפרוט את זה, מה זה העוצמות האלה? אז העוצמה הטבעית המולדת היא מעין פאזל בעל צירופים ייחודיים. ורק כדי שתבינו עד הסוף למה אני מתכוונת, הנה כמה דוגמאות לרכיבי עוצמה פנימית. ואתם יכולים לרשום את זה לעצמכם. זה יצירתיות, זה קריזמה, זה יכולת ארגונית, זה כושר שכנוע, זה סקרנות, טמפרמנט רגוע או יותר סוער, כישרונות אומנותיים, יכולת ציור, יכולת שמיעה מוזיקלית, התמדה, אופטימיות, סדר, ראייה למרחוק, אנשים שמסוגלים להסתכל קדימה ולחזות, מה שנקרא האסטרטגיים. חיבוק, אנשים עם צורך גבוה לחיבוק, כישורים טכניים גבוהים, אמונה ביכולת להשיג הכל, כישורים חברתיים גבוהים, יוזמה, מרץ, חיות, נדיבות, אמפתיה. כל הדברים האלה הם רכיבים של עוצמה פנימית. אבל מה הסיפור של זה? מה הופך את זה למעניין, למרתק? למה, אם ככה, למה לא כולנו אותו דבר בול? מה עושה את ההבדל בינינו? למה אני ככה וצביקה ככה ויוספה ככה? למה? כי הסיפור של העוצמה הפנימית הוא בדיוק כמו הסיפור של ה-DNA האנושי. מכירות את הסליל של ה-DNA האנושי? הוא מורכב מחתיכות חתיכות שהן שונות מאדם לאדם, ומספיק שאחד, DNA אחד, גן אחד שונה, זה כבר הופך את האדם שונה מחברו. אז בדיוק אותו דבר ברמת העוצמות הפנימיות. הם אוסף
מקבץ מסוים במינונים שונים אצל כל אחד מאיתנו. ומספיק שרכיב עוצמה אחד יהיה טיפה שונה, יבוא לידי ביטוי בעוצמה יותר גבוהה או פחות גבוהה, מיד נראה את השונות בינינו, ואז נראה אחד, איך אנחנו אומרים לו? אין לו אלוהים, הוא חצוף והוא ישיר, ואז לעומתו נראה אחר, שהוא יותר נחבא אל הכלים, והוא צריך להכיר יותר טוב כדי להעיז לדבר. מה עושה את ההבדלים האלה? ההבדלים האלה, מה שעושה את ההבדלים האלה, זה מינוני העוצמות והאיזונים שבין העוצמות השונות. אז, שאלה מתבקשת היא, אם נולדנו עם כל זה, למה עכשיו אנחנו צריכים לחפש את זה לעזאזל? איפה זה? והתשובה היא, שכאשר כל הכישורים והיכולות הנפלאים האלה נפגשו בינקות שלנו, בילדות שלנו, בהתבגרות שלנו ובבגרות שלנו, עם למשל הורים והערכים שלהם, עם מבוגרים משמעותיים שהם עייפים וחסרי סבלנות, עם נורמות חברתיות של נימוס והליכה בתלם, עם סימפתיה או חוסר סימפתיה של אנשים מסוימים סביבנו, או עם ילדים, אנשים שמועלים באמון שלנו, זה מייצר שבר. משהו נורא קורה לנו במפגש מול התרבות, החינוך, האיסורים, האמונות והטאבואים החברתיים, העדתיים והמגדריים. מתחיל תהליך הדרגתי שנקרא הנשרה. לא כאן המקום לפרט אותו, אבל כן חשוב לי להגיד שבתהליך ההנשרה אנחנו מאבדים לאט לאט את הקשר שלנו להרבה מאוד מהעוצמות המולדות שלנו, עד שאנחנו מתחילים להסתובב בעולם כשאנחנו מרגישים לא מסופקים, לא שלמים, כאילו יש לנו איזה משהו שאנחנו מחפשים שמישהו יעזור לנו בו, ואנחנו בעצם מחפשים את החלק החסר. והחיפוש אחרי איזשהו משהו שימלא אותנו, שיגרום לנו להרגיש טוב, להרגיש שלמים, להרגיש מוצלחים, זו הסיבה שאנשים פונים לסמים, לאלכוהול, לכתות, לדתות. וזו הסיבה גם שאנשים נעים למזרח כדי לגלות את עצמם. אגב, סטטיסטית, אחוז האנשים המצליחים מאוד, הסלבס, המאוד מאוד מצליחים, שמשתמשים בסמים, באלכוהול, הוא מאוד גבוה. והסיבה היא שהם לא מצליחים ליישב את הפער בין ההצלחה החיצונית, שהיא כאילו אומרת להם אתם וואו, ובין הערך העצמי. הפער מאוד גדול, והוא לא מתיישב להם, הוא פשוט לא מתיישב להם, והם כדי לסגור את החרדה, הם פונים לשימוש במה שנקרא בחומרים משני תודעה. אז כל זה קורה כי אנחנו לא מבינים שהכל, אבל כל מה שאנחנו צריכים כדי לשגשג, לשמוח, להיות מסופקים, נמצא בתוכנו. וברגע שאנחנו נדע לגשת חזרה למקור, לכוח הפנימי שלנו, כל החיים שלנו יראו אחרת, ולא נצטרך לחפש יותר. עכשיו, זה דורש עבודה, ומי שיעשה אותה, אני אומרת לכם, מהניסיון האישי שלי ושל המטופלים שלי בקליניקה, יסתובב עם תחושה של סיפוק עצמי, עם תחושה של מסוגלות, עם איזה מין סוג של שמחה פנימית שקטה כזאת, של אני יודע שאני יכול. עכשיו תקשיבו, לפעמים לא מצליח לנו. לפעמים אנחנו שמים תוצאות, אבל אנשים שמסתובבים עם החוויה הזאת, מחוברים לעוצמה המולדת שלהם, לא נשברים מתוצאה, אלא הם אומרים, אוקיי, בואו נסתכל על זה, זוכרים את האחריות הקיצונית? בואו נסתכל על זה, בואו נבין מה עשיתי לא נכון, נתקן את זה ונלך הלאה, או נהיה יותר יצירתי, או אני אביא מעקף. זה מה שעושים אנשים שהם מחוברים. אבל מה קורה למי שלא יעשה את העבודה ההכרחית הזאת? איפה הוא ימצא את עצמו? אז מתוך מה שמדווח בספרות ובקליניקה שלי, אני יכולה להגיד לכם שאנשים שלא עושים את העבודה, או שעדיין לא עושים את העבודה, כי הם רק עכשיו מכירים את הכלים האלה, את הממתקים האלה, אז אנשים מסתובבים עם חוויה שמזלזלים בהם, או שהם שקופים. הרבה פעמים הם מסתפקים בהרבה פחות ממה שמגיע להם, ולאורך שנים. הם מתפשרים שוב ושוב על מה שחשוב להם. עכשיו תראו, אני לא אומרת שפשרה זה רע בהכרח. השאלה היא רק מה גרם לעשות את הפשרה. דבר נוסף, התוצאות וההישגים אליהם הם מגיעים נמוכים יחסית למה שהם יכלו להשיג, אם הם היו חיים בהלימה ליכולות האמיתיות שלהם, לעוצמה הטבעית והאותנטית שלהם. יש הרבה מאוד פעמים קושי להגיד לא אם משהו לא מתאים. הם מאבדים ריכוז ומיקוד, וכמו הרוח הם מחפשים כל הזמן בכל מיני כיוונים, פתרונות, קסם,
שיעזרו להם להצליח. אבל אז מה קורה? בגלל שזה לא מבוסס ולא מיוצב בפנים, דעות שונות משלהם מבטלות או שמערערות את הביטחון שלהם, מורידים להם את המוטיבציה, והרבה פעמים גם יגרמו להם לסגת ולוותר על מה שחשוב להם. ואז הם חוזרים אחורה למקום של פשרה, למקום של אין מה לעשות. ככה זה. לא, לא ככה זה. תתחברו. אגב, אחת מתופעות הלוואי הקשות של החוסר חיבור של הנתק, זה פיתוח של מחלות קשות, ובמקרים קיצוניים זה יכול להגיע אפילו למחשבות אובדניות והתאבדות. אז עכשיו אני רוצה, הגענו מה שנקרא לה איך עושים את זה. איך שוברים את תקרת הזכוכית העבה המשוריינת השקופה שהקיפה אותנו ועברה אותנו עד היום לכל הדברים האלה, ובעצם לפוטנציאל האמיתי שלנו. אז כדי שזה יקרה, אנחנו חייבים להתחבר מחדש לכמה שיותר מהעוצמה המולדת שלנו, ואנחנו צריכים לייצר מאזן עוצמות מדויק שרלוונטי יותר לעשייה שלנו היום, שיגן עלינו מהתעקות, שימוסס לנו פחדים, ויאפשר לנו תנועה נחושה ובלתי ניתנת לעצירה קדימה. איך נעשה את זה? כאן אני רוצה לחשוף בפניכם בקצרה את 7 הצעדים להתחברות מחדש למאגר העוצמה הפנימית הטבעית והאותנטית שלנו. הצעדים שאני תכף אציג ישימים עבור כל אדם שרוצה הצלחה עסקית ואישית טובים יותר, בתנאי שהוא מחויב להתפתחות שלו ומחויב להתקדמות שלו, ולא מפחד לצאת מאזור הנוחות שלו. ואני מקווה שכל אחד ואחת שהגיעתם איתי עד כאן, אכן כאלה. אז אני רוצה גם להגיד לכם עוד משהו, שאנשים שמיישמים ואנשים שעושים את 7 הצעדים, ובמיוחד החיבור לעוצמות, האנשים האלה הופכים למקור הערכה, הערצה, כבוד וחיקוי, והם אף פעם לא שקופים. גם משהו בביטחון שלהם גדל, ויש להם שקט נפשי גדול, והם מסתובבים עם חוויה של סיפוק והצלחה, שהיא לא תלויה בתוצאה ספציפית, וזה קריטי. אז הצעד הראשון מה7, שהוא הכרחי, זה זיהוי. זה לזהות את רכיבי העוצמה הפנימית הטבעית, הסמויים והגלויים. ובואו לתרגל בקטנה. אתם זוכרים את התרגיל מקודם על התוצאה הרצויה, ומהו החסם שמפריע לכם להשיג אותה? עכשיו תחזרו רגע לאיפה שרשמתם את התרגיל הזה, קחו 2 דקות, ותשאלו את עצמכם, מהי 2 העוצמות שכשאני אפעיל אותן, יטיסו אותי קדימה וינטרלו את החסם? תחשבו. נתתי לכם עכשיו גם כדוגמה רפרטואר, רשימה של עוצמות, אתם יכולים להיעזר בה. אתם לא יודעים? אז הנה אני רוצה לתת לכם טיפ. תשאלו את עצמכם, מה הדבר שהכי כעסתי או התבאסתי על עצמי לגביו באותם רגעים? ותרשמו את התשובות שעולות לכם. ועכשיו תשאלו את עצמכם, אם אני הייתי רוצה לצאת גאה בעצמי, או עם תוצאה אחרת, מה כן הייתי צריך להכניס? למשל, אם כעסתם על עצמכם שפחדתם ושתקתם, אולי 2 העוצמות שנדרשות הן עוצמה ומחויבות עמוקה להתקדמות, ואולי יש גם עוצמה שלישית שצריך להכניס אותה, והיא מספיק אהבה עצמית. הבנתם? אז קדימה, לכו תעשו את התרגיל, זה חשוב. כאן אני רוצה להגיד לכם משהו. אני נתתי לכם מתנה, אני שמתי לכם מתנה חוברת עבודה, שהיא יכולה ממש ממש להקפיץ אתכם ולקדם אתכם. חוברת העבודה היא חוברת עבודה כשמה כן היא, ואתם תענו על השאלות בתוכה, וזה יאפשר לכם לעשות עבודה יותר מעמיקה ובזמן שלכם, על העוצמות שלכם, על הזיהוי של העוצמות שלכם. יש שם תרגילים שיאפשרו לכם להבין ולזהות את העוצמות שלכם, ובסופו של דבר גם ישימו אתכם על השביל לכיוון הדרך הראשית להצלחה שלכם. אז אחרי שאתם מסיימים את ההרצאה הזאת, תורידו את החוברת ותשבו לעשות אותה עוד היום, כשהחומר עוד טרי לכם בראש. אוקיי? יש. אז הצעד השני מה7 הוא הבנה. וכאן הכוונה היא להבין מה אומר כל רכיב מבחינתכם, ואיך אפשר לשלב אותו בחייכם. למשל,
איך יבוטא אומץ בחיי מעכשיו? או אם אני בוחר להיות נחוש, מה זה תכלס עומד מבחינתי? מה אני אתחיל לעשות וממה אני אמנע? מה אתם עושים כאן בעצם? אתם ממנפים את העוצמות שחסרו, מעמיקים הבנה לגבי מה שנדרש כדי להתקדם, מגדילים שליטה על הדרך והתוצאות, ואתם גם יוצרים איזון עוצמות פנימי חדש, שישמור עליכם ויעזור לכם להתקדם בביטחון להשגת התוצאות הרצויות לכם. אני יכולה לתת לכם דוגמה, למשל, יש אצלי כיום מטופלת שהיא נאבקת במשקל, ואחד מהדברים שאנחנו הבנו, זה שהיא, יש לה קושי עם גבולות, ובעצם מבחינתה, להגיד לא, זה להיות לא בסדר. עכשיו, מכיוון שהיא מאמינה מילדות שיש משהו לא בסדר, יש משהו לא תקין בה, אז הסיפור של הגבולות נורא מבהיל אותה, כי זה אומר שבעצם יזרקו אותה החוצה, ידחו אותה, יכעסו עליה. ומה שהיא הבינה, בפגישה האחרונה למשל, זה שמה שהיא צריכה, היא צריכה לחזק מאוד את עוצמת האהבה העצמית, הכבוד לעצמה, ולהנמיך את עוצמת הנתינה. כי נתינה אצלה זה נתינה בכל מחיר, גם אם תשלם על זה מחירים. אז בפגישה האחרונה היא הבינה שהפער הזה בין הנתינה ללא תנאי לאהבה העצמית, כן, זה אצלה ככה. יותר נתינה עצמית, פחות על חשבון עצמי, זאת אומרת, יותר על חשבון עצמי, מה שאומר בהכרח פחות כבוד לעצמי, פחות אהבה. ומה שהיא צריכה זה בעצם לסגור את הפחד ולייצר איזון חדש, שבו האהבה לעצמי, הכבוד לעצמי, עולים מדרגה, ורמת הנתינה שלי יורדת, והכל בסדר. כי מה יותר חשוב מאשר לשמור על עצמי? איך אמרתי לה? הצמיחה שלך זה אקט של הישרדות. אם את רוצה להיות בריאה, אם את רוצה להוריד במשקל, את חייבת להתחיל לאהוב את עצמך. אוקיי? As simple as that. אז זה היה צעד שני, זה היה הבנה, צעד ראשון היה זיהוי, הצעד השלישי הוא יישום. לפעול מעבר לפחד. לא לתת לפחד מתגובות הסביבה, או לפחד שלכם מדחייה, לעצור אתכם. אתן מיישמות ולא משנה מה. וזה דורש לצאת מאזור הנוחות שלכם, וזה דורש תעוזה. תעוזה היא עוצמה. הדבר הרביעי זה חיים באינטגריטי. להתנהל באינטגריטי. זה אומר להיות נאמנים לעוצמה הפנימית, לפעול במתאם לעוצמות, לומר לא כשמישהו מבקש מאיתנו משהו, הוא לא במתאם לעוצמות, אוקיי? ובמקרה של המטופל שסיפרתי לכם, זה להגיד לא לבת שלה. כשהוא אומרת לה ב2 בלילה, תבואי לקחת אותי. זה לחיות באינטגריטי. למה? כי אני עייפה, אני אחרי יום עבודה. ולא מתאים לי כרגע לנהוג. אתם יכולים להגיד, כן, היא חרא של אמא, איך היא מעיזה להגיד דבר כזה לבת שלה. ואני אומרת לכם, היא תהיה חרא של אמא אם היא תלך. בגלל שהיא צריכה לשמור על עצמה, ועל דרך היא גם מלמדת עצמאות את הבת שלה. אוקיי. 5, זה התשלום, וזה חלק מאוד מאוד מאתגר. ולמה? כי שינוי מייצר התנגדות. ולכן תהיו מוכנים לשלם מחירים אישיים וחברתיים על השינוי שאתם עורכים, ועל ההתנהלות על פי העוצמה הפנימית. אני כאן יכולה להגיד לכם, שלרוב המחירים שאתם תידרשו לשלם, הם זמניים, וגם ב-99.9% מהמקרים, המחירים שאתם מדמיינים שאתם תשלמו, הרבה יותר גבוהים ממה שאתם תידרשו לשלם בפועל. ותמיד, אבל תמיד, ברגע שאתם הופכים להיות מחוברים לעוצמה הפנימית שלכם, אתם הופכים להיות, כמו שאמרתי קודם, מקור להערכה, מקור לחיקוי. אין לכם מה לפחד מהמחירים. כי אתם, מרגע שאתם מתחברים לעוצמות שלכם, אתם הופכים להיות דוגמה. הצעד השישי הוא נחישות ואומץ, לפעול ללא מעצורים, ולא לתת לדעות, שיפוטים, ביקורת ונסיבות לעצור אתכם. הצעד הרביעי הוא אני שווה, וזה אומר להיות גאה במי שאת, ברכיבי העוצמה הפנימית שלך, ולכבד את עצמך. יש? אז, לסיום,
בואו נסכם את מה שהיה לנו כאן היום. אז א', דיברנו על שני הגורמים שבלעדיהם, לא משנה מה תעשו, לא תצליחו לבסס הצלחה מתמשכת ולקבל את התוצאות אליהן אתן שואפות. ושני הגורמים האלה הם, אחד, הכרה בחסמי ההצלחה שלכן ופירוקם. שתיים, החיבור מחדש לעוצמה המולדת שלכן, זיהוי מדויק של העוצמות שלכן, הכרה בהן, איזון, ויצירה של פעולות שהן ביטוי לאותן עוצמות. אגב, ברגע שאתן מזהות עוצמות מסוימות ואתן מגבירות אותן, הן בהכרח מפרקות את חסמי ההצלחה, את הפחדים. הדבר השני שעברנו עליו, זה אתן קיבלתן את 7 הצעדים ההכרחיים לזיהוי העוצמות הפנימיות שלכן, ובעצם גם ליצירת איזון מחודש ופירוק חסמי ההצלחה שתוקעים אתכן. והדבר השלישי, דיברנו גם על מה שמחבר את הכל לכדי תהליך אחד שלם, והוא גורם האחריות הקיצונית, שתאפשר לכן לקחת אחריות, לא להתייאש, לשמור על אופטימיות גם ברגעים הקשים, ולשמור גם על הבריאות שלכן. חשוב לי להגיד לכל אחת ואחת מכן, שאני יודעת שהתקיעות נוצרה לא באשמתכם, ואני אחזור, זה לא באשמתכם. אבל הבחירה אחרי היום, האם לשמר אותה ואו את חסמי ההצלחה שלכן, לגמרי באחריותכן ועליכן. וקחו את זה באמת בכיף כהזדמנות לצמיחה. בחרתן לפעול בהתאם להמלצותיי, אתן תצליחו. אין לי ספק, אני מאמינה בכן ובפוטנציאל שלכן. תזכרו, רק מי שלוקח אחריות קיצונית מנצח במשחק הגדול, ומי שלא, דינו להישאר ולשחק בקטן, להישאר מתוסכל ולא ממומש. ואתן לא רוצות את זה, אני גם לא מאחלת את זה לכם. אז, אם יש לכן שאלות, אתן רוצות לקבל משהו ספציפי לגבי עצמכן, אתן יכולות לרשום לי את זה בדף המרצה שלי, ואני אשמח לענות. הדבר השני, אם אתן רוצות לדבר איתי אישית, לקבוע פגישה, אתן מוזמנות להתקשר ל-050-7366-276. אתן יכולות להשאיר לי הודעת וואטסאפ, או אתן פשוט יכולות להתקשר, אם אני אוכל אני אענה לכן באותו רגע. או שאתן יכולות לשלוח אליי מייל ל-sr-רינה@בזקint.net. ואתן תרשמו, כשאתן שולחות אליי מייל, תרשמו את השאלה, את הבקשה, והנייד שלכן, למקרה ואני ארגיש שאני רוצה איזושהי הבהרה, ואני צריכה לדבר איתכן, ואם לא, אני מבטיחה לכתוב לכן בחזרה. אז עכשיו, כמו שאמרתי קודם, כדי לעזור לכן לנצח במשחק הגדול, אני רוצה לתת לכן משהו שיתמוך בכן בשלבים הראשונים של ההתקדמות שלכן, ויהווה לכן עוגן. לכן, לכו לדף המרצה שלי כאן בכנס, ותיקחו לעצמכן עכשיו מתנה מקסימה וייחודית ממני. אני שמתי לכן למטה, כמו שאמרתי לכן, חוברת עבודה ייחודית ושווה ביותר, שהמטרה שלה היא לאפשר לכן להתחזק, להבין עוד יותר טוב מהן העוצמות שלכן, ומה לעשות איתן כדי להתקדם, כדי לאהוב את עצמכן יותר, להיות יותר חזקות, פחות פגיעות, עם הרבה יותר חוסן, רוגע ונינוחות בכל מצב. אז, לחיי העוצמה המתפרצת שלכן, לחיי החוסן והחופש שלכן להיות מי שאתן הגדולות, לחיי חשיפת אזורי הגאונות שלכן, תמיד ובכל מקום, למרות הסביבה ולמרות הקולות הפנימיים שהפריעו לכן עד היום. אני מאמינה בכן. אז אני מאחלת לכל אחת מכן חיים של שמחה במי שאתן, סיפוק על ההתקדמות שלכן, כבוד לעצמכן, ויכולת להסתכל תמיד בעיניים גאות וחומלות על עצמכן ועל העשייה שלכן. ואני הייתי רינה שיינברג, משחררת האלופות מחסמי העבר והתקיעות, דרך חיבור מחדש לעוצמה המולדת הרדומה, לביטחון ולאמונה העצמית שלכן. יאללה ביי.